כאן נועם, מריו זה רועי, והאיש הזה זה תום במשתמש של... אני כנראה בפעמים הבאות אני משתמש נורמלי. יש לנו פה את נועם, הדטקטיב דק, ואני. אז אנחנו נשחק בד וורס, נכון? 3 יכול להיות שזה יהיה גם רביעיות, אלא אם כן החלטות שרועי תחליט להתפרץ. אלא אם כן אתם רוצים ממש... טוב, אנחנו הולכים לבלו, חבר'ה. הם בסדר, אני לא יודע כמה הם צריכים. אוקיי. אוקיי, זה... מה יולי עושה לטופ שלה? אומייגאד. נייס! What the dog doing? אוקיי, תוכלו להוריד אותם. נדענו פה. טוב, אני הולך רגע ל... לא למיד, אני איך עדיין... מה הסיכוי שלי היה? טוב, אוקיי, חלול. לכבוש? אני הרגע הלכתי לפני אותם. הרגע. הם בדרך אלינו. אכן. נו באמת, נפלתי בחור היחיד במפה. יס. ואנחנו ילו והפיינל. שהיה משהו אחר. מתייחס אליהם. הוא 5 גולד על הרצפה, ים. כן, אני שם אותו. לא, על אחד. הוא מת. לא נורא, אנחנו בדרך. מה? איך? קיבל פה דמג' כאילו? לא יודע, אבל זה לא כזה. אינק, יהיה לו בדרך. איפה? אני בא, I'm coming! אני צריכה לעשות בולדוק. הוא אחד מהם השלוש, השני הורדתי. נייס. הוא היה על אחד. צריך לעשות בולדוק. אומייגאד, השני גולד שהיה לנו ספייסי. איך אציל אותך? לא נפל 5 גולד על הרצפה. אוי לא, מה עשיתי? אין לי מושג. משהו טיפשי, זו התשובה. אוקיי. Let's get this blue. בדרך. ככה. אלא אם כן. נועם save this, אני בפייס של בלו. הצלחת? הצלחת. נייס. נייס. מה זה האינסיין הזה? 3 פיירבולס, אומייגאד. אוי מי גוד, מה זה הדבר הזה? אוי מי גוד. רגע, יהיה לי מספיק לבוא. את הישראלים האלה, אוי מי גוד. לא מכיר את הישראלים. זה היה מגניב! לא! זה היה אבל מגניב. רגע, אחרי בלו יש את ילו, אוקיי. יש גם את רד. מי ומה? כל דמג' לא הייתי רוצה ילו את הגר. לא, הבית שלהם הייתה חשופה. רגע. לא רוצה למה אין לך איירון אאור? תשיג איירון אאור. כי אני זורק את הגולד על הרצפה. אני מנסה לעצור אותם בדיימונד איילנד ולא עובד לי. אז מישהו יעזור לי פה. הם על 7 ו-10. זאת כמטומטם. אוקיי, מי שהרג אותי אני חושב שאולי הוא מרמה. לפי התזוזה שלו שהוא זז. אין לי מושג, אבל הרגתי אחד מהם, זה בסדר.
רק אין מצב. יש מצב שהוא מרמה רק אומר. טוב, יש לי קצת, יש די הרבה כאלה, יש די... אינק. מה אתה קשור? אתה הולך, אוקיי. יס, עזרתי לך, רוי. תצא ותעשה את הפיינל. מה, הוא הסתגר? נוי! נייס. שלושה, מה, השארת לי כלום? אוקיי. זה אינסיין. כן, אבל הבעיה שרד היו במיד, אז זה מסתם. לא נורא, בואו תוריד אותם. או חושב שלא. שזה כזה פשוט? כן, לא, כנראה לא. הם גם יש להם כנראה מלא איירון ומלא... כן, אבל הפיירבול שלי יוריד אותם. רק אני צריכה להגביר את הרנדר דיסטנסים. לאחד מהם יש דיימונד ארמור עם איירון סורד. אוי. טוב, אז... יש לו בכלל חובות אבל? כן. אם יש לו שתינו נלך להתקיף אותו, אולי זה ילך. You can never know. טוב, כנראה כן יש להם אינביז, אז אני הולך להוריד את הברית. אלארם טראפ יעזור. מה אמרת נעמי? אלארם טראפ יכול לעזור. יש לאחד מהם דיימונד ארמור. דיימונד סורד. אז לשניהם יש דיימונד. לא, דיימונד סורד התבלתי. התבלתי עם דיימונד ארמור ודיימונד סורד. אז אוקיי, רגע, איפה הם בכלל? בבית שלהם, כולם. עדיין שלושה? כן. כנראה שחצבתי את הברית, זה לא עזר לי הרבה. אוקיי, אני שומרת את הבואו, אני לא רוצה להסתכן בזה. It was at this moment that he knew. He Wait, get him! השגתי אחד. אוקיי, נייס. יש לי פיירבול אחד, אבל אני מפחד לבזבז אותו. מה זה לבוא? כולה 40 איירון, מה? לא, לבזבז את האפשרות שלי להרוג מישהו. I'm giving us protection. אין מספיק. זה 10. לפרוטקשן אחד. יש לנו פה פרוטקשן אחד. אני אחכה שם בשביל פרוטקשן אחד. נועם כמעט הורדת אותם. את שניהם כי... היית קרוב. לא נורא. לא קרוב, זה 17. לברוי. רוצה לעבור בי? כן. שניהם רדפו אחריי שזה... 2v1 בייסבול. ג'יז. GG. רואה, מה פה יותר טוב? היא לא יותר טובה, אבל זה לא קשור למחר.
אני מתחבא בבית של רבע שמדברים על חצי לב אוקיי? רגע, זה נכון את זה. אני מתחבא What the dog doing? בבית של גרין. לא אוהב לקרוא בלוקים, זה הדבר היחידי שהוא יוכל לעצמם. למרות שזה מה שצריך כדי לנצח. וכדי להתקדם. רואים? טוב, יש לי 6 דיימונדס. נוי. כמה יש לכם? יש לי 0. לא. מה? 0. עשית בריז לפה, אוקיי. רד עשו בריז לפה. עכשיו יש לי 5. לא עשו בריז. כן. לא הבנתי למה יש אייס ככה סתם במפה. למה יש אייס פן ככה במפה? זה ה-rotating items, נפ פרוטקשן. that's ice. normal ice, we can make it. יש time repair. זה כן, עולה אבל פחות. לא שווה את זה. זה עולה פחות מפרל רגיל. אבל כי זה כן, טיים. מה? כן. טיימור זה... רואי, ממש גרוע. רואי, אתה צריך דיימונד ארמור, איירון ארמור. כן, למה לא? שים את הבנים ואני אקח את זה אחרי שנים. אני לא צריך אותי ככה שאני קודם. לפעמים אני כן קונה לך פיסת בלוקים, אבל זה מקסימום. עדיין לא מעט. אוקיי, רגע, אז רונלד גרין, מישהו יש עולה על 8 אמרלדס. גרו בי. אתם רוצים לקנות באמת אובי? לא. יא. לא. It's good. It's bad. No, it's good. You are basically immortal with it. לא. Diamond Armor, דיימונד ארמור זה ושני לא דברים. אימורטל, כאילו שאי אפשר... זה לא אימורטל, כי אי אפשר להרוס לנו בבית. אפשר, אבל זה קשה. ממש. זה די קל. לא. לא, זה לא. זה די קל. לא, אתה... איך? אי פעם הצלחת להרוס למישהו אובסידיאן? ברור. כן. זה... כן, זה לא עד כדי כך קשה, אתה קונה דיימונד פיק. במקום כאלה, אתה צריך לעשות בלוקים, שלא יתפוצץ את הפיק. לא, הם יכולים להיות לא בבית. מה שקורה, אז מה? לא מנסה להשיג את כל הסיבות למה אני מאוד נכון. אז מה, אפישנסטי 2 למשל, נגיד, דיימונד פיק, מה איתו? זה יכול לפרק או בתוך מקסימום 10 שניות. מקסימום, כאילו, מקסימום 5 שניות אפילו, לא יודע, כאילו, לא, 5 זה... 2, קח בחשבון זה דיימונד פיקאקס. בכל זאת, זה... לא, מאוד בטוב. קשה אם יש מישהו בפיינל. מה 20? זה מאוד קשה אם מישהו היחיד שיכול על פיינל. נפל על הוויד. וזה 1900 פיינל קילס. אוי לא, אני אמות. On to the void I go. נייס. אוקיי, אז בגלל שהסרטון היה ארוך מדי, אני אחלק את זה לשני חלקים. זה היה החלק הראשון, החלק השני יהיה בערוץ שלי, מוזמנים ללכת לצפות בו, ומקווה שתהנו. ביי.